כבר התייאשתם מכל תוכניות ההרזייה, שלא עזרו לכם בכלום, נשחקתם, התעייפתם, או אולי כבר הרמתם ידיים. אם כבר נמאס לכם מכל הדיאטות וכל התוכניות שמגבילות את האכילה שלכם, ובסוף גם לא ירדתם בגרם. אם גם אתם כמו רבים מרגישים עייפות וחוסר אנרגיה, שחוקים ובקושי מסיימים את היום. אז אנחנו הולכים להפתיע אתכם בהדרכה אינטרנטית מיוחדת במינה, שבה תגלו כמה דברים מאוד משמעותיים שסביר שלא שמעתם בחיים שלכם. אנחנו עומדים להוביל אתכם באהבה לאורח חיים בריא, מתוך אכילה לשובע, כולל פינוקים, ומתוך פעילות גופנית שהיא ההפך מקשה ומפרכת, אלא קלה ונעימה. וכן, יש דבר כזה, ובכלל לגישה חדשה לחלוטין ולא מוכרת בארץ, שגם תואמת לבריאות, גם משפרת את איכות החיים, וכמובן מובילה אתכם לתוצאות מדהימות. אתם תופתעו ותגלו דברים חדשים כבר במהלך הוובינר, וכבר יהיו לכם טיפים לחיים טובים והרבה מאוד חומר למחשבה. מה נספר לכם בוובינר? איך להשתמש בכוח הדימוי לשילוב בין כוחות הנפש והגוף למקסימום תוצאות. נספר לכם את סוד פריסת הארוחות. נגלה לכם מחקרים מהפכניים שאף אחד עוד לא שמע עליהם. ניתן לכם כלים עוצמתיים לניהול אורח חיים מיטבי ומענה. נלמד את סוד השחרור ממתח ומסטרס. נגלה לכם את סודות האימון הקל והאפקטיבי להגברת חילוף החומרים. וכן, אנחנו מודעים לזה שרוב האנשים לא אוהבים להתאמץ ואין להם זמן וחשק להשקיע באימונים מפרכים. נראה לכם איך לא תצטרכו לוותר על שום מאכל אהוב באירוע או בחג, והכי חשוב, נגלה לכם את הסוד הגדול של ההנאה מהתנועה. מפתח ההתמדה והחשק, איך להפוך פעילות גופנית להתמכרות חיובית. אנחנו נספר ונראה לכם אנשים שעברו את התהליך יחד איתנו והגיעו לתוצאות מדהימות. אנחנו נענה לכם בזמן אמת לשאלות שעלו תוך כדי הוובינר, ונפתיע אתכם עם הצעה חד פעמית ובלתי חוזרת להצטרף לתוכנית 100 ימים של מועדון ישראל בריאה. אז מי לא בא?